הזוהר הקדוש מה מהציון, איתם פרשת העיקרון ויחי. צדיקים? מה איתם נקראים צדיקים? כן, למה נקראים צדיקים? ישראל נקראים צדיקים? מה הטעם שישראל נקראים צדיקים? מה איתם ירתין למטרוניתם? ולמה הם זוכים לרשת את השכינה? שפע המלכות. מה הטעם שורשים את שפע המלכות? אמר בגיד התגזרו. תגיד נתגזרון, שהם עושים מילה. כמה דתנינן כל מה נתגזר והעיל בעי אחסנה ונתיר להי ברית שלמדנו כל מי שנימול ונכנס בנחלת המלכות ושומר את הברית מלפוגמו בעריות על דתדבק בגופה דמלכה על ידי זה נכנס דבק בגוף המלך שהוא התפארת ועל בעי צדיק על ידי שנכנס ביסוד שנימול היסוד הוא סיומה דגופה דגופה דעמי. יפה, אז זה נקרא ארץ החיים, זה המלכות שנקראת ארץ החיים. מה זה המלכות שנקראת ארץ החיים? אז זה כתוב בפרשה שלנו על יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים וירא מנוחה כי טוב ואת הארץ כי נעמה ואת שכמו לסבול ויהי למס עובד. אז יש פה כמה קושיות בפסוק הזה. קודם כל יששכר, מה קוראים לו? ככה יפה לקרוא יששכר, זה בן תורה, השבט של התורה זה יששכר. אומר החיים הקדוש, למה הוא נקרא יששכר? אותיות יש שכר, השכר האמיתי והעיקרי על התורה בעולם הזה זה רק על התורה, או שאתה עוסק בתורה או שאתה מחזיק תורה. עכשיו אם אתה רק מחזיק תורה זה גם לא טוב, כמו זבולון זה טוב, אבל זה לא כתוב. למה זבולון לחוף ימים משכון? כתוב על זבולון, מה כתוב עליו? שמח בזבולון בצאתך כי יששכר באוהליך. למה כתוב על שמח זבולון בצאתך? רק בצאתו הוא ישמח. אז הפשט היה יוצא לפרקמטיה, כיוון שהמפרנס את יששכר נותן לו חצי מהמשכורת שלו. מכיוון שכך, אז מה הוא זכה? שהוא יהיה לו שמחה ובטוח שהוא מצליח בעסקים שלו בכל העניינים שלו. אבל מסביר אחד הרבנים הצדיקים, למה כתוב שמח זבולון בצאתך? הוא אומר, אם בן אדם הוא רק זבולון, הוא רק מחזיק תורה, הוא לא עוסק בתורה, לא יהיה מציאות שלו שמחה בעולם הזה. רק כשהוא יצא מהעולם, שם הוא יראה את השבע, תמכת בבנך, תקבל. אז לכן אדם לא יהיה פרייר, לא יהיה זבולון פרייר, יהיה זבולון אמיתי, שמה הוא עושה? גם מחזיק תורה, גם עוסק בתורה. זה יששכר, יש שכר. אחר כך, מה כתוב? שם שמעך. מה כתוב שמה? יששכר חמור גרם. מה זה חמור גרם? ככה תגיד לו חמור, אלא חמור גרם זה שהחומריות גרמה לו להתעלות. למה? שבן אדם משבר את החומריות, קיבל ניסיונות בעולם הזה, יש לו חומריות, קשה לו לקום מהמיטה, צריך לקום בבוקר מוקדם, חורף, קר, צריך לקום לנץ, צריך לקום לעסוק בתורה בלילה, בחצות. מה הוא עושה? הוא מתגבר והוא גם מהמיטה. נמצא שהחומריות שלו גרמה לו להתעלות, כל פעם הוא משבר את החומר. הוא רואה את כל החומריות של העולם הזה, בא לאיזה מקום, וואי, איזה חתונה, יאללה, יש שם, איך זה נקרא היום? בופה. כולם עומדים, אוכלים שם, כמו תרנגולים. זה לא יפה, תלמיד חכם לא יכול לאכול בעמידה, בבופה הזה. אתה רוצה גם ליהנות מהבופה הזה, אין בעיה, ככה צלחת קטנה, שב בצד. גם הוא רואה את כל המעדנים האלה, לא צריך להכניס את הכל, מה הוא עכשיו מטחנה, מה הוא פח זבל, לבלע, לבן המשפחת הבלעי, כל היום בלע, מה יקרה לו מזה? סך הכל יהיה יותר שעות בשירותים, כתוב ברמב"ם, משם הרמב"ם, שאדם ייתן את הדין על השעות שהוא מבזבז סתם בשירותים. למה? הוא כל היום מבלע, אתה צריך לאכול, תאכל, לא צריך לאכול, מה אתה אוכל? טוב, אם שבת, תתענג, שבת קודש. אבל אדם ידע שהמאכלים זה הדבר שהכי גורם לבן אדם או להתעלות או לרדת. אז זה יששכר חמור גרם, החומריות גורמת לאדם. כשאדם פעיל, יש לו חומריות, אם הוא יודע להשתמש בזה בצורה טובה, אז זה גורם לו להתעלות, זה יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים, וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעמה ואת שכמו לסבול, ויהי למס עובד, אתה יכול לקחת. זה שאלה גדולה ששואלים. וירא מנוחה כי טוב, רואה שמנוחה זה דבר טוב, ואת הארץ כי נעמה, הארץ היא נעימה, סבבה, כיפה. מה הוא עושה? מה היית עושה אתה? הוא הולך לדוג בים, נכון? הארץ מנוחה כי טוב, זה הולך טייל. קח מקיל, קח תרמיל, בואי תהיה לגליל, לך טייל, מה אתה עושה? לא, מה הוא עושה? הוא וירא מנוחה כי טוב, הארץ כי נעימה, ואת שכמו לסבול, יאללה בוא נסבול, שים על עצמו. מה קרה לך? אלא, לפי הזוהר הזה מובן, מה זה הארץ? הארץ כי נעמה, זה הארץ העליונה, זה ארץ החיים, זה השכינה הקדושה שנקראת ארץ, היא המלכות. כשאדם רוצה שתשרה עליו המלכות, צריך ואת שכמו לסבול. איך אומרים רבותינו? מה יעשה אדם ויחיה? ימית את עצמו. נכון? ככה רבותינו אומרים. מה זה ימית את עצמו? את הרצונות שלו. לא שאדם צריך למות, אדם יחיה. איך כתוב המשנה אומרת?
פת במלח תאכל. רצונות לתאוות. התאוות שלו בדיוק, הרצונות הלא טובים. הרצון הוא דבר טוב, הרצון הוא, חייבים רצון, אבל הרצון צריך להיות רצון מצוות צינור. נבראנו מהרצון, בדיוק, להפוך את זה לצינור. אבל הרצון צריך להיות לקדושה. לדברים טובים. גם לאכילה, אתה יכול לאכול, אבל למה אני אוכל? לבאר את הנקודות שיש שם, כמעדנים. שיהיה לי כוח לעבוד את השם, שיהיה לי כוח לעבוד את השם, כוח לעבוד, שיהיה לי כוח לפרנס את בני ביתי. אז זה מה שכתוב, וירא מנוחה כי טוב. מה זה מנוחה? איפה אנחנו מוצאים מנוחה? יש לך במנחה של שבת 8 פעמים מנוחה. מנוחת אמת, מנוחת כבוד, מנוחת אהבה, מנוחת זה, ועל מנוחתם יקדישו את שמך. דחיל, על מנוחתם צריך להקדיש את שמך? להקדיש את שמך זה למות, לא? לעשות קידוש השם. היה פעם איזה אדמו"ר אחד, אני חושב בתקופת השואה, אדמו"ר גדול, אז הוא בא איזה גוי אחד רשע, כיוון עליו את הרופא, בא להרוג אותו, אז הוא אומר לו, חכה שנייה, הוא עושה, בוריך אתה השם, אלוקיני מלך העולם, אשר קידשנו, זה מצווה, על קידוש השם. אז הוא אמר ככה, אתה ברוך הזה, זה וזה, נהיה לו הפנים עמוד, האוי לם, ככה, הגוי הזה נבעל מרוב האדמו"ר הזה, נהיה לו אור כזה גדול, הגוי הזה נבעל ברח. אז הוא אומר לו, איפה אתה הולך? ברכה לבטלה. זה ברכה לבטלה, אתה מבין? מה זה צדיקים? הוא אומר, יוצא למות על קידוש שם. מרן, הרבי יוסף קארו, כל ימיו יתבע, שימות על קידוש שם. המלאך המגיד הבטיח לו, היה לו מלאך מגיד שהתגלה, הבטיח לו, אל תדאג, תמות על קידוש השם. בסוף לא מת על קידוש השם, הוא צריך לחיות על קידוש השם, זה דבר גדול. אז מה זה וירא מנוחה כי טוב? מה זה מנוחה? זה הסוד שאנחנו לוקחים, כתוב בתורה, וקשרתם לאות על ידיך. מה אתה עושה שאתה מברך? שרי שם ציוונו. אתה לא אומר לקשור תפילין, כתוב בתורה לקשור. אתה אומר להניח תפילין. מה זה להניח תפילין? מה זה על מנוחתם יקדישו את שמך? המנוחה האמיתית זה ותנח עליו רוח השם, שיש לבן אדם יישוב הדעת. שהמנוחה העליונה נחה עליו, כמו הנביאים, נחה עליו רוח השם, זה המנוחה האמיתית. וירא מנוחה כי טוב, זה שנחה עליו, נח ו"ק, נחה עליו רוח השם. וזה את הארץ כי נעים, זה הארץ העליונה. אז מה הוא עושה אדם כזה, בן תורה? ויד שכמו לסבול, אומר שווה לסבול בעולם הזה קצת, לקום קצת מוקדם, לעסוק בתורה, לתת צדקות, לעבוד את השם, לקרוא תהילים, ללמוד, לסיים מסכתות, לעבוד, באנו פה הגיע, היה אדמו"ר אחד גדול, בא לרבי מלובביץ'. אדמו"ר רציני, אמרתי, אני יש לי כמה בתי מדרשות, בשלוש מדרשות בכל העולם, אחד בישראל, אחד בנבנפה, אחד בזה, אני יודע איפה, כל מיני מקומות בארצות הברית. הוא אומר, באתי עכשיו לאסוף כסף, הרב יברך אותי, שילך הכל בקלות, שנצליח בקלות לאסוף. הרבי אומר לו, בקלות? ביגיע. התורה זה יגיע, אין לקלות בתורה. צריך להתייגע בתורה צריך להתייגע. בקדושה תמיד זה יגיעות. למה? יש לנו כלל. אם קל מאופניים, תלמד מוסר מאופניים. אם קל לך, סימן שאתה בירידה. מדרדר. כמו העולם שרוצה להיות מודרני, כמו תרבות יוון. להיות מודרני, להידרדר. מה זה מודרני? מדרום. מדרדרים, חושבים שהם מתעלים. כותב ברבן חובת הלוות לפני 1000 שנה. אומר כל שכלול שמשכללים את העולם, מורידים את העולם בכמה, את הנפש האלוקית בכמה וכמה מדרגות. כמו שאנחנו, היה בהמשך הדורות, בהתחלה, לפני כמה שנים, 30, 100 שנה, 50 שנה, 70 שנה, העולם היה משתמש במה? יותר בעולם הצומח והחי. היו חקלאים, היו מגדלים בהמות. רוב הזמן היום הזה יש לנו דומן, צומח, חי, מדבר. המדבר הוא במדרגה הכי גבוהה שיש. הוא נברא מהיסודות הכי מעולים שיש. אחריו זה החי, אחריו זה הצומח, אחריו זה הדומם. אז כל עוד העולם היה מתוקן, אז היו מתעסקים יותר עם החי. אחר כך, והיו גם מתעסקים עם הצומח הרבה. היום הגענו למצב שמתעסקים יותר עם הדומם. תראה, הכל זה דומם. פעם היית רוכב על חמור. אחר כך, זה רק מצלמה, צדיק, רק מצלמה. זה קיצורו של עניין. אז הצומח והחי האלה יש להם, הניצוצות שלהם, האור שלהם גדול מאוד מאוד מבחינת פשוט שיש להם. אבל עכשיו הגענו למצב שאתם מסתובבים רק עם הדומם. המכונית, כל המולטימדיה, כל הדברים שאתה משתמש זה רק דומם. בדומם אין כמעט חיות. עד כדי כך שמגיעים למצב שהדומם משתלט על העולם כמעט. אתה היום מתקשר לאיזה מקום, רוצה לדבר, הלו, הגעתי למשרד הזה, הקש, 3, תקבל מזכירה, הקש זה, אתה מדבר, אתה בוא, דחיל, אתה לא עוזר לי. הקשתי, לא ענים לי, דחיל, אין לך עם מי לדבר, משתלט עליך, אתה לא, אין לך עם מי לדבר כבר.
אמרו לי שיש מדענים שמפחדים שהדומים עוד מעט לא השתלט על העולם. והכל מתוכנת עם מחשבים, רובוטים, עוד מעט הכל רובוטים, עוברים לרובוטים. רובוטים יכולים להשתלט על העולם עוד מעט, חביב, בתוך איזה מקום, אתה לא נכנס, לא, זה מפחיד. למה הידרדרנו? כל קידום כזה שחושבים שמשכללים את העולם מבחינה גשמית, זה רק הידרדרות של הנפש, של הנשמה האלוקית. לכן, וירא מנוחה כי טוב, ותארץ כי נעים, ויט שכמו לסבול. מה זה לסבול? לקחת על עצמו עול תורה ועול מצוות ועול מעשים טובים, וזה דבר שירים את האדם. כל יהודי הוא נברא להיות מה? ואז כאן אמר, גן חיות שלם זה יהודי. אז כאן אמר, קלקני, שירז כצבי, גיבור כארי, צריך להיות גן חיות אחד שלם. להשתמש בכוחות של הגן חיות הזה לעבוד את השם. וזה מה מביא לבן אדם כמו קומנדו. מה, אתה בן אדם חייל קרבי מה עושה? לא יושב ככה, הייתה פעם אחת תורמת גדולה לצה"ל. אז היא תרמה ככה ליחידות קרביות הכי טובות. יום אחד אמרה, אני רוצה לבוא לראות למי, אני תורמת. בכבוד, סינדרלה, בואי תראי, הביאו אותה לאימונים של גולני. שמו אותם על הג'בלאות שם, קוצים, הם קופצים, פזר, זוחלים, עניינים. וואי, מסכנים, מרחמת עליהם, בא למפקד, תשמע, כמה עולה דשא סינתטי פה, על כל ההר הזה אני משלמת עכשיו, שיביאו להם, מה זה מסכנים על הזה? כמה עולה, תשים להם מתקנים של קוקה קולה, זה, אמרה, גברת, מה, אתה רוצה להם חיילים צעצוע? תביא להם קולה, תביא להם דשא סינתטי, אנחנו לא רוצים חיילים כאלה. אין דבר כזה, רוצים פייטרים, ככה זה גם יהודי, צריך להיות פייטר, קרבי, להיות לוחם, כל יהודי נברא להיות לוחם בעולם הזה. שם יזכנו, אז זה וירא מנוחה